אני לא ראיתי איפה עבר, אני לא יודע. הוא בא מהר. הוא הגיע לסוף. כן, להגיד לי, באופנוע שלי אני מפחד לעבור את הדברים האלה, כי אם הוא נופל... סלע מאוד חלק, הוא בא ונתן מכות. זה נראה עמוק אבל גם. כן, באמצע לא נעים ליפול. אני מוריד את הרגליים, אני לא... זה... עזוב, זה את הטלפון. וואי, אתה קורא שאפשר לעמוד פה? אי אפשר לעמוד פה. תחזור חזרה, להסתובב לנו. למרות שעזוב, תוציא לנו התראה. תוציא לנו התראה. רגע, לא, מה אני לא יכול לעמוד, אחי. בוא רברס. רגע. זה, תנשום, הכל טוב, בלי נתראה. רגע. אני עברתי את המעבר הזה, אפילו לא זוכר איך עברתי אותו. שמתי לב עליו בכלל קודם. רגע. אתה יפה והתיישרת יפה, עכשיו הפוך. לא, זה היה כמו על קרח. צודק. כן, נכון. צודק. תן לי, לא ככה. לא ככה, פה. זו. טוב, אחי. עלה עליו. רגע. נראות. תפחד, אני נעליך. לאט קצת. בראשון אני מכיר בפחות טורים סע. בסדר? תסתכל ישר. גז קבוע. כן, במהירות נמוכה. קצת גז, שיהיה קבוע, תסתכל לשם, תסתכל לפנות שם. תסתכל לשם, אל תעזור זה היה הפחד הכי גדול שלי, ותודה רבה שסגרנו את הפינה.